Shabbos. We're here and we're ready to go. I just noticed that we don't have as many as we used to have joining in. I would encourage all those to please get in touch with the others and make an effort, because Kovea Itim LeTorah, we learned that on the Chavetz Chaim. Anachnu lamanu shechashuv לקבוע איתים לתורה, ואני משתדל שזה לא יהיה ארוך מדי. הערב אנחנו לומדים על איש מאוד חשוב בקהילת הספרדים, את בן איש חי, והיום זה י"ג אלול, ויש לנו את היורצייט של רבי יוסף חיים בן איש חי. הוא בן רבי אליהו עבדאללה על חכם, ובסוגריים יורי מביא שעל חכם הוסיפו למשפחה כאות כבוד, כמו אומרים הרב, הגאון, החכם בספרד, כאן על חכם. למשפחה כאות כבוד מאז תקופתו של סבא של רב חיים, משה חיים עבדאללה, זה היה הסבא של רבי יוסף חיים, בן איש חי. עכשיו, בן איש חי, ויוסף חיים עבדאללה, נולד בבגדד בכ"ז אב ב-1835, ונפטר באל-כיפל, זה דרום מבגדד, שהיה מבקר אצל הקבר של יחזקאל הנביא. אז אני אבקש ממישהו לחקור את למה יחזקאל הנביא, איך הוא נקבר שם על יד בגדד, איך זה קרה, מה המסיבות. ואחד מהביקוריו אצל הקבר יחזקאל, אז בן איש חי נפטר בי"ג אלול, שזה היום 1909. עכשיו יהודי בגדד הכריזו כל 7 ימי האבל ביטול מלאכה, והספידו כל הימים אלו בבית הכנסת הגדול. כבר בילדותו נתגלו כישרונות גאוניים אצל רבי יוסף חיים. הצטיין בשקידתו. מה זה שקידתו? זה התמדה. זה התמדה. הסמודה. הסמדה. כן, התמדה. זה שהוא שואף ללמוד ונותן את כל הזמן שלו. זה התמדה. בחריפותו ובזיכרונו הנפלא. הוא למד מפי רבי עבדאללה סומך. וב-1853 נשא לאישה את רחל, בת יהודה סומך, אחותו של רבי עבדאללה סומך. עסק בנגלה ונסתר, ולא סך, אנחנו מדברים על בן איש חי, הוא לא סך שיחה בתהילה. אתה יודע מה זה לחיים של לא לדבר, לא רק לא לדבר לשון הרע, אבל כל הדיבור שלו זה היה לימוד תורה. וואו. תפילה. מה עם השיחה עם המשפחה שלו? אז יש שיחה עם המשפחה שזה, איך אומרים, לא נרשקייט, שזה הכל במעלה גבוה. ככה צריכים לדבר לכל אדם, לא רק אפילו משפחה, לכל אחד. ולא מש מאוהלה של תורה, הוא לא זז מאוהל של תורה. בגיל 21 כבר היה לו משא מתן של הלכה עם זקן, הזקן רבנו איזמיר רב חיים פלאג'י. בהיותו בן 30 נפטר אביו המקובל רב אליהו, בעל מדרש אליהו, וכתום 7 ימי האבל מילא רבי יוסף חיים את מקום אביו כדרשן במשך 50 שנה. בכל שבת דרש בבית כנסת לאלפי יהודים כ3 שעות. כולם הריצו ולא המרה
אדם es פיו. רבי יוסף חיים היה ידוע כאוהב ארץ ישראל. בשנת 1869 נסע דרך דמשק לארץ ישראל עם אחיו רבי חזקאל. בהיותו בכפר אבנית, מקום קבורתו של בניהו בן יהודידע, מישהו גם כן שיעור בית להראות במפה איפה זה כפר אבנית. האם הקבר של בניהו בן יהודה עוד נמצא שם? בטח שלא עוברים את הקבר, אבל איך מגיעים אליו? שר צבאו של שלמה המלך, אז כבהיותו בכפר אבנית, הרגיש ששורש נשמתו הוא נשמת הצדיק הזה. ואז החליט לקרוא את ספריו על שמותם של בניהו בן יהוידע. בספר שלו יש בניהו או בן יהוידע. חזר לבגדד ראש חודש אלו באותו שנה. כתב למעלה מ100 ספרים ו200 פיוטים. אז אני דלקתי, אני יודע שהיה כתוב כאן, אני מחפש את זה, שהספר, הבן איש חי, זה השולחן ערוך של מנהגי ספרד. כן, ספרו הבן איש חי הוא שולחן ערוך ליהודי בבל. אבל עוד שיעור בית, יש לי שיעור בית, אני מקווה שבשיעור הזה, אני לא מדבר רק לרשת כאן, לעצמי, כאילו לראי, אני מדבר עליכם. אני מבקש. רציתי ספרו בן איש חי, כן, למה הוא קרא לספר שלו בן איש חי? כמו שיש לנו משנה ברורה של החפץ חיים, אז למה הבן איש חי קרא לספר הלכה שלו בן איש חי? זה בשבילכם לענות בצ'אט. עכשיו הוא מביא מפרשת השבוע כי תעשה, כי תבנה בית חדש ועשית מקל לגגך, לא תשים דמים בביתך, כי יפול הנופל ממנו. תיבת ממנו לשון יתר. Why does it say you fell from it? נראה לי, זה בן איש חי אומר. כותב, אם תסיר ממספר בית, if you take the gematria of the word bayit, that's 412, mispar ma'akeh gagecha, and you take the gematria of ma'akeh gagecha, which is 241, if you minus 241 from 412, yisha'er kaminyan hanofel, 171. Lirmoz, im yachsar min abayit gagecha, oz yipol hanofel. דברים כאלו. זה הטייסט, טעם של בן איש חי, והרבה יותר הוא באמת בעל הפסק ההלכה לעדות המזרח, ומישהו רוצה להוסיף, אולי אליאב, מישהו יכול להוסיף על החיים שלו, בבקשה, כל המוסיף מרבה. ועכשיו לפרשת השבוע, זה כי תעשה, ולפי בקשת שמואל, אני מביא כאן את החפץ חיים על הפסוק כ"ב ד' הקם תקים עמו. האדם מחויב לטעון עם בעל החמור המסע על חמורו. If a burden, something, if weight, if something that was a package fell off of a gigantic package, fell off a chamor, you're supposed to help him put it up. Dichtiv hakem takim imo. You're supposed to pick it up with him. Why does it say imo? La'afuke, to exclude. Im halchu abalim va'amale, if the owner of the chamor, whose package fell off, and is asking this other person to help him pick it up, he says, Hoyel v'alecha mitzvah, it's own to own. Since it's the mitzvah for you to help hakem takim, to help me pick it back up, patur.
he's saying, you do it by yourself. Then you don't have to do it at all. Why? Because the mitzvah is shenemar imo. It's only together with the person whose package fell. K'di'ita b'sifri. V'chein b'chol inyanei adam. And Chavetz Chaim extends this to everything in life. Im mekadesh atzmo lamata, mekadshim oto lamala. In other words, if you yourself do what you preach to others, you are mekadesh yourself down here in this world, then you get sanctified in the world above. Ima adam avakesh achar tefillah. And at the end of the tefillah, when we finish the amidah, we say nitzar l'shoni mira usvasi midaber mirma. Im hu ba'atzmo nishma mizeh, az min hashamayim yazru. אבל אם משליך אדם זה אחרי גבו ואין עושה מאומה לשמר מזה, איך יבקש זה מקדוש ברוך הוא. וכן, אנו מבקשים בתפילותינו. We say, והרה עינינו בשורתך, הרה עינינו בשורתך, ודבק ליבנו במצוותך, ואם אינו יושבים, תקף אחר תפילה. We say to HaKadosh Baruch Hu, enlighten us in your Torah. And then, after we daven, we don't even bother to sit down to learn. Take af achar tefillah el shulchan l'mod. As ain't tefillah tov mekabenet. It shows that we're not for real. We're asking for something and we don't even take advantage. Ha lama zedome. Lama zedome. Chavetz Chaim brings him. Le'achad shemavakesh mechaver chaver lahavot lo ezesach. Someone asked someone, could you lend me some money? V'amal v'maskim. And the person says, of course I'll lend it to you. Vakesh et alova lavoy. He says, if you want the money, come to my house. And if the person who needs the money is lazy and doesn't go, he can't complain that the malva did not lend him money. Adam mevakesh me'Hashem yitbarach la'ir einav b'torato v'kadosh baruch hu meshivo tov hadavar asher bikashta shav el hashulchan v'kach gemara mishnayos biyadecha v'a'ir et einecha ulam ima mevakesh memahel la'azov et b'knesset la'asakav ve'eino sam lev la'isik b'torah as ein tfilato mitchabelet u'mashi b'akesh harizet tfilat shav. Mevakesh bifiv, v'libo bal imo. The imo, that libo, his heart is not with it. It's you have to be with it to be in it. You have to be in it to be with it. Anyway, you have to learn Torah, and that's this week's parsha, Parshat Shavua. We are beginning a new perek, Perek Yudchet, in Maxane Israel. Vo Yevuar, Kama Tzorich Adam Litgaber Tamid Al Yisro. We're still talking about the power of the Yetzer Hara. Why does a Chavetz Chaim take so much time talking about the Yetzer Hara? Because that is our biggest threat in life. Shaloli tein shum petach. We should never give the Yetzer Hara an opening. Shum petach v'livroach michaver, and therefore we have to flee, have to run away michaver anshe ra, from evil gatherings. And in this chapter, he will explain that a person should never give up. Should never give up about his own abilities. Amru Chazal, Chachamenu Zichrono Levracha, in the Gemara Brachos, Hey Amar Aleph, Amar Ab Levi, La'olam Yargiz Adam Yetzer Tov Al Yetzer Hara. It literally means a person should make angry, but I say it really is to stir up. A person should stir up the Yetzer Tov al Yetzer Hara, should always be on the guard, that the Yetzer Tov should overpower the Yetzer Hara. Shenemar, Rigzu val techto. Do you know that expression, Rigzu val techto? You should be worked up. Rigzu. Someone give me a good translation. Ani mavakesh mishu rigzu ba'anglit lefi, in the context lefi tochan ha pasuk. Ha pasuk is there Mithilim Perek Daled pasuk Hey.
Rigzu val tichto. Get worked up. Perek Dalid. Pasuk Hey. Rigzu, get worked up, be angry, val tichto, against the Yetzer Hara, and don't sin. La kavana, and what's the kavana? What's the intent? Shebe'emes yesh b'adam milchama pnimit. We should not think that we are all schizophrenic, that we have two different personalities. That's not true. We're all one person. But HaKadosh Baruch Hu has in us, we have the challenge, yesh milchama pnimit, there's a war inside of us, v'hem shnei kochot. There are two different forces. There are two different leanings, instincts, hamitpatchim, that are opposite one of the other. Echad moshcho latov. There is a koach, a power within us to do good. V'hu hayetzer tov. Ve'echad la'ara, and there's also, unfortunately, the yetzer hara. V'hamilchama azot hitmidit, and we should not ever give up. You would never, in the middle of a battle, if you were in Ukraine and Russia, if you would lift your head above the foxhole, you'd have to be careful. B'chol yom mimei chayav. You have to be careful that the Yetzer Hara won't get you. B'chol yom ha-Yetzer Hara mitgaber al adam. The Yetzer Hara is always trying to overpower you. B'tachbulot, with all sorts of schemes. Tachbulot shonot. Mavakesh lachdio b'avanot hachamarim. K'dei sheyeh yochol achar kach lekat grow. So that afterwards he could prosecute him, v'litol nishmato. And ultimately, Yetzer Hara wants to kill you. V'afilu l'mishehu b'cheskat kosher v'tzadik. And even someone who's a tzaddik. We're going to end over here because we're, again, kovea itim l'Torah. I want as many people to listen to this, to participate, to perhaps answer, and to contribute. And I want to wish everyone a good Shabbos. A refuah shleim to Aaron ben Rivka, and we should only have simchas in all our families, and have a good Shabbos. Shabbos.